בוקר טוב, זו לא הפסגה של האקסלה, אקסלה, זה גם לא קרוב לפסגה, זה אפילו לא מדרגה אחת מ-418 המדרגות, אבל זה גם כן תצפית, זהו. זו העיר אולסון, לא זוכרת איך קוראים לפיורד, ואני כאן מסתכלת על עננים ועל אוניות ועל פיורדים ועל אנשים שהתעוררו מוקדם בבוקר וכבר מקפצים על המדרגות. פשוט לא תאמינו כמה אנשים עוברים כאן. מלא. טוב, לא מלא, אבל מאז שנכנסתי לפארק, לפחות 10 או משהו כזה, אולי יותר. בוקר טוב, אולסונד. בוקר טוב, אקסלה.